ההורים תמיד אומרים, כל מה שצריך כדי לעבור מ-4 ל-5 יחידות במתמטיקה, הוא רק דחיפה קטנה. אמרתי קטנה! 5 יחידות במתמטיקה נותנות לי בונוס בבגרות, זה קשה יותר, אבל אני מסתכלת קדימה ומודעת שהמאמץ וההשקעה שלי שווים את זה. לימודי 5 יחידות מתמטיקה היטבו את מסלול החיים שלי. דרכם הגעתי ל-8200, והיום במייקרוסופט אני ממשיכה לעבוד עם אנשים סופר מוכשרים. עם הזמן ב-4 יחידות הבנתי שאני יכול יותר. אם מישהו רוצה להצליח ומוכן להתמיד בזה, אז זה אפשרי. זאת יחידת העילית של בית הספר, לא צריך להיות גאון. צריך להיות מוכן להשקיע. לא צריך להיות גאון? טוב, אז אני מוותר. הרבה תלמידים מתחילים ב-5 יחידות ועוברים ל-4 בגלל הקושי. הורים, יש לכם השפעה על הבחירה של הילד שלכם. אל תיתנו לו לוותר לעצמו. נקודה אחת. כמה זה כבר יכול להשפיע? אין שום הבדל. הצלחה. לתת 5. מכפילים את מספר תלמידי 5 יחידות במתמטיקה בישראל.